אמר בידצת, כי הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם מלבד. הנרות הללו קודש הם, אלו הילדים. הנרות הללו קודש הם, אלו הילדים שלך. זה הנרות שהשם הפקיד אותך ביד, הפקיד אותם בידיך. כל ילד שיש לנו הוא נר שמעין. הנרות הללו קודש הם, גידל לך הילדים האלה קדושים וטהורים. אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. אין לך רשות להשתמש בהם בכל מיני דברים, לתת להם מה שאתה רוצה, אלא לראותם בלבד. תאיר להם את הדרך שלהם על ידי עשיית מצוות. תראה להם את דרך התורה, תראה להם את דרך ישראל סבך. איזה ערכים אתה נותן להם בבית? חנוכה מלשון חינוך. מה הערכים שאתה נותן לילדים שלך? השם הפקיד לך ילדים. כמה אנשים מחכים לילדים שנים על גבי שנים? אנשים משלמים 40, 50, 100 אלף דולר בשביל לאמץ ילד. השם נתן לך ילדים? איזה חינוך אתה מעביר להם? מה אתה נותן להם בבית? אתה משגיח מה שהם רואים, מה שהם שומעים, איזה חברים מתחברים, איזה בתי ספר אתה שולח להם? אתה שולח אותם. כמה אתה דואג לחנך אותם בבית? קריאת שמע, קידוש בבית, שיראו מה זה קידוש. מה זה הדלקת נרות שבת? מה זה תפילה? מה זה חגים? מה יותר חשוב, חג או בית ספר? אנשים שואלים את הכל, להביא את הילד לבית כנסת בחג? לא. מה הילד ידע? מה הילד יגדל? התרגשתי מאוד, אנשים הביאו את הילד שלהם, לא מעניין אותי. אני לא מעניין אותי אם יש בית ספר, אני מביא את הילדים. אכפת לו מהילדים שלו. אכפת לו, אתה רואה אנשים שמתרגשים, שהם מדברים לילדים שלהם, איזה חינוך אכפת להם. אני כל כך התרגשתי. הביאים אותם בחגים. הילד שלי ידע שחג זה יותר עדיף מאשר הבית ספר. בית ספר אז מה, יגידו לו, לא משנה, יש סיפורים. אבל איזה חינוך אתה דואג לילדים שלך? זה הזמן להדליק את הנרות. הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם מלבד. זה הזמן להדליק את הנרות שלנו, את הנרות שלנו שאנחנו מדליקים. הנרות הללו שהשם נתן לנו את הילדים האלו, אנחנו צריכים לדאוג להעיר להם את הנשמה, שיהיו מאירים את העולם. אנחנו נמצאים בין הגויים, זה קשה. אין פה בתי ספר יהודים, קשה מאוד, אבל לפחות תראה להם מה זה בית כנסת. תביא אותם לליל שבת לבית כנסת לראות, תביא אותם לתפילה, תביא אותם, תחנך אותם לערכים יהודיים, מה מברכים, מה שומעים, מה אומרים. הדברים האלו שאנחנו דואגים לחינוך של הילדים, זה הנרות הללו שאנחנו מדליקים. זה השם מפקיד אותנו בידינו, זה האחריות שלנו. כל החג החנוכה זה נר איש וביתו, שכולם מתאחדים סביב הנרות חנוכה, מראים לבורא עולם, ריבונו של עולם, מודים לך על הניסים שעשית עמנו. אומר הבן איש חי, סגולה בחנוכה לעמוד מול הנרות ולעצום את העיניים. אומר בן איש חי, אף על פי שאסור לאדם לבקש ניסים במשך השנה, למה? כי זה ממעט לו מהזכויות שלו. בחג החנוכה, בחודש כסלו, יכול לבקש איזה נס הוא רוצה. זה חודש של ניסים, תעצום מול העיניים, תבקש. יש תפילה של הבן איש, של החידה לזיווג, למציאת זיווג. יש תפילה של החידה, אני אביא לך, למציאת זיווג. אדם יכול לבקש, ריבונו של עולם, כמו שעשית ניסים לאבותינו, תעשה. אהב, יעזור אותם מהתפילה, אם הם כולם פה יתחילו לחשוב עליי. כן, בעזרת השם. חוץ מהתפילה, אתה שולט אשתך. יש אדם. שולט אשתך. אדם יכול לעצום את העיניים מול הנרות חנוכה, ולבקש, ריבונו של עולם. אתה משתדל. אני רוצה שתעשה לי נס. אני רוצה שתעשה לי נס. בדבר הזה, אני רוצה שתפתור לי את הבעיה הזאת. אני רוצה שתעזור לי ככה. זה הסגולה בחג החנוכה. יש הרבה סגולות עם הנרות חנוכה. יש סגולה עם הנרות חנוכה. אדם יגיד את המזמור בתהילים, מזמור צדיק א', יושב בסתר עליון 7 פעמים. סגולה נגד פחדים. אדם שיש לו פחדים, יעמוד מול הנרות חנוכה. הנרות הללו שמאירים, מאירים בחושך. שיש אור, לא פוחדים. כשאדם נמצא בחושך, יש לו שאלות, יש לו תהיות, יש לו פחדים, כל מיני דברים. יש אנשים שיש להם כל מיני... נרות חנוכה זה נגד פחדים. אפשר להתפלל נגד פחדים. יש הרבה סגולות נרות חנוכה עם השמן, שלוקחים את השמן ושורפים אותו. יש כל מיני דברים, יש כאלה, נהגו לשרוף את השמן שלנו. אחרי כל הנרות, להסתובב 7 פעמים, סגולה לזיווג, שיזכר ככה להסתובב בחופה 7 פעמים, יש כמה סגולות. אבל הנרות חנוכה זה בא להגיד לנו, תעצור לרגע, תפרסם את הנס, תזכור שהשם עשה איתך נס כל רגע ורגע. השם עשה איתך, איתנו לאבותינו, גם עושה איתך. תודה לבורא עולם גם על הדברים הקטנים שנראים כאילו לא חשובים, גם על הפח שמן הקטן הזה, גם על הדברים הקטנים שיש לנו. תדע להודות לבורא עולם, תדע שאתה מדליק פה את הנרות, תדע להדליק את הנשמה שלך,
תדע להדליק את הנשמה שלך שתהיה בוערת, שתהיה מהירה, הנשמה שלנו שהשם יפקיד אותנו בידינו. הילדים האלו שהשם נתן לנו, איך אנחנו מדליקים אותם? איך אנחנו נותנים להם את החינוך הכי טוב? זה כל המהות של חנוכה, החינוך שאנחנו מעניקים לילדים. We have to know how to take the candles. Hashem, I want to light my candle. I want to light my soul. I want to try to feel more Jewish. I want to feel more comfortable, more close to you. And please make for me my miracle. Each one of us want a miracle. Each one of us want a better life. Hashem can give you everything that you need. We have to know how to light our candles. Our children, each one of them, there is a candles. הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. We have the responsibility to light our candles. How we show to our children what is this kiddush, the candles of Shabbat, how to keep Shabbat, how to keep kashrut, how to keep the Torah and mitzvot. This is the time that we stand in front of the Chanukiah, we stand in front of the candles. Remember, we are Jewish. Let's take the candles and light the candle. השם יזכה אותנו, להודות לבורא עולם, השם יזכה אותנו, שייתן לנו נסים כמו שעשה לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. אמן. אמן.